כן, טוב, פרשת תרומה היא מתחילה את סדרה של 5 פרשות, שכולם עוסקות בסיפור המשכן. תרומה, תצווה, כי תישא והקל פקודי. פרשת תרומה היא תתעסק בכלי המשכן, כן, מבפנים החוצה, מהארון ועד למסגרת מסביב. ופרשת תצווה תתעסק בבגדי הכהונה, הכנת הכהנים, פלוס השלמות של כלים שלא הוזכרו בפרשה שלנו. ואחרי זה נגיע בהמשך. אז פרשת תרומה נפתחת באמת, יש בה איזה מעבר מאוד חד מהתחושה שהייתה לנו עד עכשיו בפרשת יתרו ומשפטים, שדיברו איתנו על מזבח אדמה תבנה לי, בכל מקום אשר תקרא לי אני אבוא. משהו מאוד פשוט, הקשר בין אלוקים לאדם הוא אנושי, הוא מוסרי, לא תרצח, לא תגנוב, דיני משפטים, דינים חברתיים. המוזיקה של הברית עד עכשיו הייתה מוזיקה שהיה בה משהו מאוד מאוד פשוט, שגם מאוד מאפשר לעם של עבדים שיצא ממצרים להרגיש שייך. אני עומד מול אלוקים שהוא לא הלא נודע, הוא לא הבלתי צפוי, אלא הוא בעצם הופך להיות מאוד מאוד צפוי. אלוקים אומר, אני מתגלה במתכונת הבאה, 10 הדיברות ופרשת משפטים. אפשר להרגיש את תחושת הנחת או הרווחה של העם בפרשה הקודמת, בברית ההגנות, שכולם אומרים נעשה ונשמע, כולם מזדהים. הפרשה שלנו פתאום עוברת לדבר על זהב, כסף, נחושת, תכלת, ארגמן, תרומות, נדבות. ובעצם הפרשה כרגע היא כביכול קורית מאחורי הפרגוד של העם. העם נמצא באוהלים שלו, משה עולה למעלה, וכל הפרשה פה זה בעצם דיבור של השם אל משה, שכביכול העם עוד לא יודע אותו. הוא ישמע אותו רק בפרשת ויקל. אז לרגע תדמיינו שיש פה שני מפלסים, יש מפלס של העם, שחי את חייו, ויש מפלס של משה, שמתחילים לדבר איתו על הזהב. הדבר המפתיע יהיה, שכשמתחילים לדבר עם משה על זהב, ועל כסף ועל כלים מזהב, משהו מזה מחלחל גם לעולם התחתון, ועוד מעט נגיע לזה שבמה העם מתעסק פתאום, מתעסק בהמשך, בלבנות עגל מזהב. זאת אומרת, כאילו כביכול, משהו מלמעלה הדהד בצורה לא מבוררת עד ללמטה, הם לא שמעו ארון, הם לא שמעו שולחן, הם לא שמעו מנורה, אבל כאילו שמעו, יש קשר בין העולמות במובן הזה, שפתאום הלך הרוח הציבורי היה, בוא נעשה משהו מזהב. הקדוש ברוך הוא אמר, מזבח אדמה תבנה לי, אתה לא צריך, כאילו, ופתאום יש הלך רוח, למעלה דברים על זהב, אז גם למטה פתאום צף עניינו של הזהב. כן? עכשיו, המשכן נועד להיות מקום שבו השכינה שורה, כן? זה הדיבור, כן? זאת אומרת, תבנו משכן, כן? עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, נכון? כבר בשירה, בפרשת בשלח, היה לנו מקדש השם כוננו ידיך, השם לא יכול, נכון, שבתך פעלת השם, מוזכר המילה מקדש, כאן שוב מוזכרת המילה מקדש. המקדש זה איזשהו מקום שיהיה בו נוכחות, אבל נוכחות של מה, כן? של מה תהיה הנוכחות, ואני רוצה לנסות להציע שהנוכחות היא תהיה בעצם של אותו אירוע של הר סיני, אותו ברית של הר סיני. קשה להזיז הר, נכון? אנחנו התגלות היא בהר, ועכשיו אתה זז מההר, אתם אומרים לנו הלאה. מה יחליף את ההר, או מה יאפשר את המשך האירוע הזה שבו אלוהים דיבר איתנו, ואנחנו סביב ההר, ואנחנו שומעים איך אפשר להמשיך את הסיטואציה הזאת. חלק מהמענה הזה זה המשכן. כן? זאת אומרת, המשכן הוא לא רק נועד להיות מקום שבו אני מקריב קורבנות, המשכן הוא נועד להיות איזו תחנת ממסר שיש בה את שתי הקולות, גם את הברית, ברית תמיד כוללת 2 קולות, גם את הברית מצד השם וגם את הברית מצד העם. וכדי לשכנע אתכם בזה, או כדי להסביר קצת יותר את מה שאני אומר, ננסה טיפה להיכנס לתוך הפרשה. אז הפרשה שלנו היא מתארת את הכלים המקדשיים, כן? מתחילים מהארון בפסוק י' ועשו ארון, כן? ואז פסוק י"ז ועשית כפורת זהב עם הכרובים. לאחר מכן יש לי פסוק כ"ג ועשית שולחן, פסוק ל"א ועשית מנורה. זה פרק כ"ה, כן? יש לי בעצם ארון, כן? אתם רואים? שולחן ומנורה, כן? לאחר מכן, פרק כ"ו יתעסק בכיסויים של המשכן. קודם כל את הכיסויים, איזה כיסויים אתה בונה למשכן עצמו. זה יהיה מאוד מבטיח, נראה את זה עוד מעט. יש 3 כיסויים למשכן, כן? זה אוהל, נכון? כיסויי אוהל כאלה. ולאחר מכן יש את הקרשים ואת הבנייה של המסגרת החיצונית של המשכן. אתם רואים מבפנים החוצה,
ובתוך הקרשים האלה, אחרי שמתארים אותם, יש לי גם את המזבח, מזבח החיצוני, כן, שהוא המזבח שבו נעשה את כל פעולות הקורבנות, כן, זה פרק כ"ז, ואז את הגדר החיצונית מבחוץ שמקיפה את כל המערך כולו. עכשיו, אולי נפתח בזה שבולט לעין שאחד הכלים המקדשיים החשובים לא מוזכר בפרשה שלנו. כן, תחשבו רגע על מה יש בתוך קודש הקודשים, כן, ארון. מה יש בתוך הקודש? מנורה, שולחן, ומה עוד אמור להיות כאן? מזבח הזהב, נכון? מזבח הזהב הוא מופיע בסוף פרשת תצווה. אחרי שנדבר על בגדי הכהונה ונדבר על הכהנים ועל הכנתם בימי המילואים, בפרק למד פתאום יצוץ לי ועשית מזבח מכתר קטורת עצי שיטים, ציפית אותו זהב טהור וכו'. כן, המזבח בכלל לא מופיע בפרשה שלנו. כן, אני יודע שאני עוסק בנושאים שעל פניו הם לכאורה לא מדירים שינה מעיניכם, על ארון מזהב, שולחן מזהב והמשכן, אבל תקשיבו קצת ותראו שהאמת שזה נוגע. כן? כן? ברגע שהתורה לא שמה לי את המזבח בפרק שלנו שמתאר את הכלים, מתאר ארון, שולחן, מנורה, אז זה אומר שאני יכול להסתכל על המזבח בצורה אחרת. המזבח הוא בעצם, הייתי קורא לו כלי פונקציונלי. הוא לא כלי מהותי. הוא לא כלי שמסמן משהו מהותי. פשוט צריך מקום להניח עליו קטורת. כל יום מכניסים קטורת. מכיוון שצריך מקום לשים עליו קטורת, יש לי מזבח זהב. עכשיו, תגידו לי, גם מנורה, צריך מקום לשים בו נרות. לא, כנראה המנורה היא כלי מהותי. הקטורת זה טכני, אבל המנורה יש לה משהו יותר מזה. ולמה? כשהתורה תיארה את כלי המקדש, היא בחרה לפתוח בארון, שולחן ומנורה, והיא דילגה לחלוטין כרגע פה על מזבח הזהב. עכשיו, אני רוצה להוסיף עוד משהו. כשאתה מעיין בפשטי הפסוקים, כן, פשטי המקראות, אתה מגלה שזה לא כלי אחד בקודש הקודשים ושלושה כלים בקודש, או שני כלים בפרשה שלנו, אלא למען האמת, גם בקודש הקודשים מסתתרים שתי כלים. כי התורה מתנסחת ועשו, ואז היא כותבת תפקיד. ועשית, ואז היא כותבת תפקיד של הכלי. כן? למשל, ועשית שולחן בפסוק כ"ג, ואז כתוב בפסוק ל' ונתת על השולחן לחם פנים. כן? ועשית מנורת זהב, כן? ואז לאחר מכן, מה עשית עם המנורה? העלה את נרותיה והאיר אל עבר פניה. כן? זאת אומרת, כל כלי יש לו גם תפקיד בפרשה. וכשאתה מסתכל על הארון, אתה מגלה שבעצם הארון הוא בעצם מורכב משני כלים. אני רוצה להציע שיש סימטריה בין קודש הקודשים לבין הקודש. עכשיו זה מבלבל, כי במבט ראשוני יש כלי אחד בקודש הקודשים ושלושה כלים בקודש. ככה לימדו אותנו בילדותנו. אבל במבט יותר עמוק אתה מגלה שלא. הורדנו את מזבח הזהב, נשארנו עם שני כלים בקודש. עכשיו ננסה לראות בפסוקים שיש גם שתי כלים בקודש הקודשים. בעצם. המידות דומות, בין הארון לכפורת. בין הארון בין הכפורת. כן, רגע. קצת, זה לא יכול להיות כאילו אחד מעל השני או משהו. כן, נכון, נכון. אז אולי נתחיל להבדל המהותי בין הכלים. יש לי כלים שיש להם מידות מדויקות, כן? למשל, ארון עצי שיטים, 2.5 אורכו, 1.5 רוחבו, 1.5 קומתו. עומד נגר וצריך להכין ארון. עץ לא נוצר בצורה כזאת, הוא צריך לקחת עצים, למקצע אותם, להכין אותם, בגודל מסוים, כן? כן? והוא מצפה אותם בזהב, נכון? עכשיו, מה התפקיד של הארון? התפקיד של הארון זה נתת אל הארון את העדות אשר אתן אליך, כן? קודם זה גם נותן קצת איזה פרופורציות על 10 הדיברות. לפעמים אנשים חושבים, בגלל הציורים, שמשה רבנו הלך עם איזה לוחות בגודל של, כן? לא, יכול להיות שהלוחות היו, הנה, זה מספיק גדול ללוחות הברית, כאילו, כן? זאת אומרת, לוח אבן לא ענק, זה לא שמשה הלך עם איזה לוחות, לא בהכרח, יכול להיות כמו לוחות בעת העתיקה, שיכול להיות לוחות קטנים יותר, כן? שכתיבה באבן היא משתמרת, בשונה מכתיבה על קלף או על חומרים אורגניים, שזה המסורת שלנו תמיד, ולכן לא נשתמרו לנו המון כתבים מהתקופות האלה, אפילו מתקופת ההתנחלות או תקופת השופטים. יש מעט מאוד כתיבה פה, ואילו במצרים או באזורים אחרים, בגלל שהם כתבו את זה על לוחות טין או על אבן, על אבנים, מצבות כאלה מפוארות של ניצחונות ומלחמות, אז זה נשתמר. אז היום יש לנו תגליות היסטוריות מהתקופה היא דווקא של מצבה של מלך מישה, מלך מואב,
או מרנפח, מלך מצרי שהגיע לפה, או כתובות תל אמרנה, דווקא הכתובות שהשתמרו זה כתובות שעשויים מטין או מחומר או מצבה, אבל כתיבה עברית היא בדרך כלל כתיבה של קלף, ולכן היא מתקלה, כן? אבל הלוחות היו כתובות, היו מאבן. עכשיו, הלוחות אמורות להיכנס לתוך הארון, זאת אומרת, מה התפקיד של הארון? הארון תפקידו להיות כלי קיבול ללוחות. עכשיו, יש כלי שהוא כלי נוסף, שנקרא שולחן, שהוא נמצא בקודש. גם השולחן מתואר במידות מדויקות, 200 אורכו, אמר רוחבו ואמה וחצי קומתו. כן? כן? אתם רואים, זה די דומה, נכון? קצת יותר קטן, אבל די דומה. ואני מצפה אותו בזהב, והתפקיד של הארון זה לשאת את לחם הפנים. עכשיו, מול שני כלי קיבול, שהם מעין קופסאות שונות, קופסה ללוחות, קופסה ללחם הפנים, יש לי שני כלים נוספים, שהם כלי מקשה. כלי אחד, וזה מאוד מפתיע שהוא כלי, זה הקרובים, ועשית 2 קרובים זהב, מקשה תעשה אותם, כן? ואני רוצה שתדמיינו רגע אפילו ויזואלית, כן, איך נראית מנורה, אם תעשו עם הידיים מנורה, איך זה ייראה, כן, תעשו רגע ככה, נכון, נראה ככה, נכון? כן, ואיך יראו קרובים? לא, אותו דבר פחות או יותר. כאילו, ויזואלית, כן, הקרובים, כרוב, קרביה, כרוב זה מילה שמופיעה הרבה במקרא, כבר בספר בראשית, ביציאה מגן עדן, יש שם את הקרובים ששומרים על הגן, ואצל יחזקאל, המילה קרובים מופיעה הרבה פעמים. חז"ל אומרים שקרוב זה קרביה, זה ילד. שפות מאוד דומות, ארמית, עברית, עתיקה, וזה בעצם סוג של פנים של ילד, כן? אז יש כאן 2 פנים של ילד, כן? יש כאלה יגידו ילד וילדה, קרוב וקרובית, כן? כאילו, זאת אומרת, 2 פנים שנמצאות שם, כן? והתפקיד של הקרובים זה שדיברתי איתך מעל הכפורת מבין 2 הקרובים. זאת אומרת, זה התחנת הממסר של ההתגלות האלוקית. והכלי שנבנה, לקרובים אין מידות, לארון יש מידות מדויקות. 1.5 אורכו, 1.5 רוחבו, לא כתוב לי מה הגודל של הקרובים. האם הם ענקיים, האם הם בינוניים, האם הם קטנים, רק כתוב שהם כלי מקשה. עכשיו, בדומה לכך, גם המנורה היא כלי מקשה. לא כתוב על המנורה מה הגודל שלה. אתם תמיד אולי מדמיינים איזו מנורה ענקית, אולי כן, אולי לא, כן? שיש איזו רמפה שעולים אליה כדי להדליק. אבל התורה עצמה לא כתבה מה המידות של המנורה. עכשיו, מה ההבדל בין כלי מקשה לכלי שאתה בונה אותו? כלי מקשה זה בעצם יש לך גוש גדול, כן, למשל, אם מישהו מפסל באבן, יש לו אבן גדולה, והוא לאט לאט, יש לו, קודם כל צריך לדעת מה הוא רוצה לייצר שם. נכון? הוא מסתכל על האבן הגדולה, אין הרבה מקום לטעויות, אתה לא יכול להתבלבל, אתה לא יכול להדביק את האבן בחזרה. אם אתה רוצה לפסל מפסל, מאבן, צורה של פיל, כן? אז אתה לא יכול, האף הוא החדק הוא חדק. לכן המפסל המקצועי, שהוא רואה אבן, הוא יודע מראש איך, יש לו איזו צורה שהוא רוצה להגיע אליה. עכשיו הוא כל הזמן מוריד את הפסולת, כאילו מוריד את הצדדים עד שהוא חושף אותה. אז כלי מקשה הוא כאילו לחשוף משהו קיים. כלי שאני בונה, זה כלי שאני בונה, משהו חדש. לקחתי עץ, בניתי משהו חדש. עכשיו, בעולם של המקדש, כלי מקשה, יש להם איכות מיוחדת. כן? עכשיו, שימו לב שיש פה, אם אני מתאר את זה נכון, אז יש פה סימטריה בין 2 המקומות. יש לי מרחב אחד שיש בו כלי קיבול שנקרא ארון, וכלי מקשה שנקרא קרובים, שנראה ככה, תנועה כזאת. יש לי בקודש כלי שנקרא שולחן שהוא כלי קיבול, וכלי נוסף שהוא כלי השראתי שהוא נקרא מנורה. ההבדל הגדול ביניהם זה שבארון, כן, הקרובים מונחים על הכפורת, בפנים על הארון, כן? ואילו בקודש, אז יש איזה מרחק בין המנורה לבין השולחן. אילו תיאורטית, אם יש את המנורה על השולחן, זה היה ממש סימטריה הרבה יותר בולטת, נכון? אבל מכיוון שהם כלים נפרדים, אני פחות רואה את הסימטריה. עכשיו שיש לי סימטריה, זה כבר נותן לי איזה הבנה, כן? יכול לתת לי הבנה. כן, יש לי ארון שבתוכו יש את לוחות הברית, יש לי מעליו את ההשראה. שגם הלוחות הן פסולות. גם הלוחות? הן פסולות, פסול לך. נכון, פסול לך, נכון. הם גם מקשה, כאילו, כן, במובן הזה. כן, נכון. כן. מה העניין בכללי של מקשה אחת? מה משנה הדרך עשייה? הדרך עשייה היא מהדהדת גם את מה התפקיד של הכלי. האם אני בונה משהו, או שאני חושף משהו קיים. אם אני חושף משהו קיים, אני בעצם אומר, זה לא אני רק חשפתי את הקיים.
אני לא יצרתי אותו. אפילו בעמדה האנושית שלי מול הדבר, יש לי עמדה יותר של השתאות מהדבר. כשאני בונה כלי קיבול, אז אני בניתי אותו. יצירה. גם לצד השני, כי כשאני פוסל משהו, אני מפסל, זה גם בלשון פסל. נכון. וגם הפעולה היא פעולה של החסרה. כל התנועה שלי רק תנועה של גריעה, של משהו. אני לא יוצר שום דבר, כאילו אני יכול... כן, כן, מקובל. לא יוצר, זה התכוונתי. אני רק מוריד את המיותר, אני לא מייצר, כאילו, כן? עכשיו, תראו את התמונה הוויזואלית הזאת, כן? בתוך קודש הקודשים, הקול האלוהי, שממשיך להתגלות אלינו, שזה ההשראה, שזה הקרובים. מה המשמעות של זה שהוא נמצא מעל ארון שנמצאים בו הלוחות? בעצם הקדוש ברוך הוא אומר, וזה אחד החידושים הגדולים של מתן תורה, שהקול האינסופי בא והתגלה אלינו. הוא יכול להתגלות אלינו בכל צורה שהוא יוצא. מי יאמר לו, מה תעשה? נכון? והוא בחר, האינסוף, להגביל את עצמו, שכל התגלות שלו ממתן תורה ואילך, היא חייבת לעבור דרך 10 הדיברות. אז הדימוי של הקרובים שנמצאים על הארון עם הלוחות, הם בעצם מעדדים את הנכונות של האינסוף להגביל את עצמו ולדבר איתנו דרך 10 הדיברות. אם היום יבוא אליך בלילה בחלום אלוקים ויגיד לך, בוא, תעשה רצח המונים, כן? אז אתה יכול להגיד, ריבונו של עולם, זה לא יכול להיות שזה הקול שלך. ולמה? כי הברית בינינו בנויה על זה שאתה אמרת לא תרצח. אתה אמרת לא תגנוב. אתה בחרת להתגלות דרך 10 הדיברות. וככה אני משמר משהו ממתן תורה, את פרשת יתרו. אלוקים מתגלה לעם, והוא מגלה לא שהוא איזה דרכון ענק, או שהוא איזה חיים, או איזה משהו, או פיל, או לא יודע מה, או מלא עיניים, או מלא אוזניים, אלא הוא מגלה דרך דיבור, דרך טקסט, ואומר, אנוכי השם אלוקיך, ולא תרצח, לא תגנוב, לא תינוף, כן? זה בעצם שינוי של כל שפת ההתגלות האל, הסבירה בעולם המיתולוגי העתיק, וגם עד ימינו אנו. אין לאל צורה או גודל, הוא לא מתגלה כמשהו, אלא הוא מתגלה כטקסט. עכשיו, הקול האלוקי אומר, כל פעם שירד השראה אלוקית דרך הקרובים, היא תמיד תעבור דרך, על בסיס תיבת התוכן שבתוכה נמצא 10 הדיברות. כן? וזה הנכונות של הקדוש ברוך הוא להיות בברית איתנו, פירושו של דבר הנכונות של הקדוש ברוך הוא להגביל את הקול שלו בעולם. מבחינת האינסוף, מה זה משנה חיים ומוות, סוף והתחלה? הוא יכול להגיד הכל, כן? מבחינת הקדוש ברוך הוא, אין הבדל בין הכל אחד. כשהוא בוחר להתגלות בעולם, הוא בוחר להתגלות דרך 10 הדיברות, דרך הכללים האנושיים. שאני רוצה להגיד, הם לא מגבילים אותנו כרגע עדיין, הם מגבילים אותו. שימו לב, אנחנו תמיד חיים בה, כשאנחנו רואים את התורה, אנחנו רואים כמה התורה מגבילה אותנו. אבל הסוד העמוק הוא שהתורה מגבילה את הקדוש ברוך הוא. כי אם יבוא הקדוש ברוך הוא יגיד לנו היום דרך נביא אחרת, מה נגיד לנביא הזה? נביא שקר. אתה לא יכול לבטל. אתה לא יכול להגיד לו. אז בעצם מי שכביכול הכניס אותו את עצמו לתוך שבלונה מאוד מסוימת, זה הקול האלוקי שאומר, אני עובד דרך 10 הדיברות. עכשיו, מכיוון שאצל אלוקים אין פערים, אז הקרובים מונחים על הארון. ולכן זה נראה כמו כלי אחד. אבל האמת שזה 2 כלים. כל כלי מתואר שעושים אותו, ומה הייעוד שלו. ארון להחזיק את העדות, קרובים כדי שיהיה קול האלוקי, כן? נועדתי לחשב ודיברתי איתך מעל הכפורת בין 2 הקרובים. עכשיו רגע נעבור לתמונה השנייה, כי הברית מצריכה 2, וזה בעצם בדיוק הפער יהיה בין פרשת יתרו לפרשת משפטים, כן? מה הברית דורשת מאיתנו מהעם? היא דורשת מאיתנו להיות עם, ממלכת כהנים וגוי קדוש. בעצם מה מניחים על השולחן? את לחם הפנים. מה זה לחם הפנים? זה 12 כיכרות, שכל שבוע היום מכניסים אותם. עכשיו, זה לא קורבן. כן, אחרי כל שבוע היו מוצאים את 12 הכיכרות, ומה היו עושים איתם? אוכלים אותם. כהנים היו אוכלים אותם. זה גם לא אוכלים אותם. זאת אומרת, זה לא נועד להישאר שם. כן, בתוך הקומפלקס הפנימי לא אמורים להיות קורבנות. כן? אבל מה המנורה מייצגת? אני רוצה להציע שהמנורה היא מייצגת את הצד של ההשראה. מה אנחנו מביאים לעולם העליון? יש את העולם העליון שמוריד לנו, ויש אותנו שאנחנו גם משפיעים בעולם. אנחנו משפיעים על הקדוש ברוך הוא. אנחנו משפיעים בתפילות שלנו, בפעולות שלנו, בעשייה שלנו. גם אנחנו משפיעים. אז הנרות, האש, הלהבה, על כלי מקשה, הם באה לבטא את ההשפעה של האור האנושי.
עכשיו, גם ההשפעה של האור האנושי היא גם מוגבלת על ידי מה שמונח בתוך הכלי קיבול. כמו שההערה האלוקית מוגבלת ל10 הדיברות, ההערה האנושית שבאה לפעול, כשאתה עומד מול אלוקים ואתה רוצה להגיד, אני פועל בעולם, אתה צריך לפעול דרך מה שמצאנו בברית ההגנות. מה הם עשו בברית ההגנות? ויבן מזבח תחת ההר, ו12 מצבה ל12 שבטי ישראל. המשחק הזה בין 10 לבין 12 הוא כבר היה בפרשות הקודמות. 10 זה הקול האלוהי שיורד דרך 10 הדיברות, 12 זה הקול האנושי שפועל כשהוא מתכתב עם כל הציבור. כן, אני לא עובד לבד מול אלוקים, אני לא עובד לבד מול, אלא אני תמיד עובד עם 12 השבטים. אני תמיד עובד עם התמונה כולה. עכשיו, למה זה לא כלי על כלי? אני חושב שבחיים האנושיים יש פער. זאת אומרת, אצל האלוקות אין את הפער הזה, ולכן הקרובים הם על הארון. זה מה ואצלנו יש פער. הפער מבטא בזה שהמנורה כאן והשולחן לידה. ולכן, בגלל האי-סימטריה האנושית, שהיא טבעית, מול הסימטריה האלוקית, לכן יש את התחושה הזאת שיש כביכול כלי אחד בקודש הקודשים, אבל האמת זה 2 כלים בקודש הקודשים, וזה 2 כלים בקודש. כן? והתנועה היא תהיה בין 10 לבין 12. בין הקדוש ברוך הוא שיורד דרך 10 הדיברות, לבין עם ישראל שעובד עם ה-12 השבטים. אגב, זה יחזור לנו גם בהמשך בבגדים של הכהן, עם ה-12, עם אבני החושן. בסוף, כשאני פועל מול הרוחני, אני לא יכול לפעול רק למען עצמי. רוחניות היא לא רק חוויה שלי, מסע אישי שלי, אלא רוחניות עמוקה היא תמיד תתכתב עם המרחב כולו סביבי. כן? לא רק עם עצמי ועולמי. אבל בני אדם זה קשה להם להיות שם, ולכן יש את הפער הזה. זה העניין גם בתרומה. בסופו של דבר שלוקחים מכל אחד ואחד משהו, מנסים לעבור מה-12 ל-10, לוקח מכל אחד ואחד משהו קטן. נכון. כדי להגיע לקדוש ברוך הוא. נכון. עכשיו, כן. אולי נזכיר לעילוי נשמתו של הלל, שבזמנו שלמדנו, הוא העיר שיש גם סימטריה בין לחם הפנים לצנצנת המן שנמצאת בתוך... שמה? צנצנת המן שנמצאת בתוך הארון, כאילו. אז זה עוד נקודת דמיון בין צנצנת המן שהיא מול לחם הפנים, כאילו. נכון. כן, אני אוסיף על מה שהלל העיר אז, שזכרו לברכה באמת, ברית ההגנות, שיש שם 12 אבנים לשבטי ישראל, כן? אז הם אוכלים ושותים מול האלוקים, כן? וגם כשמשה פוגש את יתרו, ואז הם יושבים אחרי זה כולם ביחד שם, אחרי שהוא שמע את כל המשפחה, הם גם יושבים, ואז שם כתוב, ויבוא אהרון וכל זקני ישראל לאכול לחם עם חותן משה לפני האלוהים. אז הלחם, אכילת הלחם, היא בעצם העמידה שלנו מול האלוקים. כן, ומול זה, לא זכרתי, תודה. הלל, עכשיו אתה מזכיר לי, הלל ציין שיש את המן שהוא לא לחם אנושי, שהוא לחם שבא מלמעלה. ולכן הוא בתוך הארון עם הלוחות. יפה, וואו. שבת את אבידתנו, תודה. ממש. עכשיו, התנועה הזאת בין ה-12 לבין ה-10 היא גם חוזרת בפרק כ"ו בתיאור של הכיסויים, וכאן זה מאוד מעניין. יש למשכן, יש 3 כיסויים. כן? תסתכלו איתי פרק כ"ו, 3 כיסויים. עכשיו תראו זה יצוף לכם. המכסה הראשון, הפנימי, כולם 3 כיסויי בד. ראשון, שני, שלישי. אם נתחיל מהשלישי, השלישי בפסוק י"ד, ועשית מכסה לאוהל אורות אלים מאודמים, מכסה אורות חשים מלמעלה. זה המכסה, כן? מה מאפיין את המכסה, או מה מאפיין את שום דבר, לא כתוב. תיקח אורות, תתפור אותם, אורות חשים, אורות זה. כשירד גשם, המשכן לא יתרטב. אבל מבפנים יש לי עוד 2 כיסויים, שתפקיד שלהם הוא לא פונקציונלי לשמור על המשכן, אלא הם שוב פעם יעבדו על אותם סמלים, כן? יהיה לנו כיסוי אחד שהוא 10 יריות, 6 זהר, הוא עשוי מבד, לא מבעלי חיים, תכלת וארגמן, תולת שני, ואז תראו את המילה פתאום שנוספה, שאפשר לדלג עליה, קרובים. מעשה חושב תעשה אותם. זאת אומרת, יש לי בעצם 10 יריות, כן? שבהם מה אני תופר בהם, או מה אני מעצב, זה הריגה, אני עושה צורה של קרובים. כן? לא יודע אם בכל אחד יש 2 קרובים, או 2 קרובים גדולים בכל 10, זה אני כבר לא יודע לדייק עד כדי כך, אולי אתם תדעו יותר ממני, אבל אני שם 5 מול 5, ואז אני צריך
לתפור אותם, לולאות תכלת על כל אחד מהם, כן? ואז אני מחבר אותם ב50 לולאות, ובעצם אני יוצר פה כיסוי, שאגב הוא לא הרמטי לגשם, כי יש לי לולאות. זאת אומרת, זה לא הכיסוי החיצוני שהוא המכסה, זה כיסוי שהוא סמלי. עכשיו שימו לב מה יש בו, יש בו 10 יריות, ויש בו קרובים, זה בדיוק מה זה מזכיר לנו. ארון שיש בו 10 הדיברות, ומעליו קרובים. כאילו שוב אני חוזר על הקרובים ועל 10, כן? אז בעצם יש לי פה, המכסה הפנימי הוא כאילו מתכתב עם קודש הקודשים, ועכשיו יש לי עוד מכסה נוסף פתאום, כן? פסוק ז', ועשית יריות עזים לאוהל על המשכן, 12 יריות תעשה אותם. אז 12 זה מבלבל, 12 בלשון מקרא זה לא 12, 12 זה 11, כן? אני יודע, בתחילת ספר דברים למשל, כשמשה מדבר, מתחיל את הנאום שלו, אז הוא מתחיל אותו ב-40 שנה, ב-12 בחד לחודש. זה לא א' אדר, זה א' שבט, כן? אבל עדיין התורה מתארת לנו כאן, אז זכר זה לא מסתדר, כי זה 11 יריות, אבל התורה מדגישה שאחת היריות, כן? אחת היריות, אורך הירייה אחת, 30 באמה ואורך 4 באמה ירייה אחת, מידה אחת ל-12 יריות, כן? אז יש לי מידה מדויקת לכל ירייה, אבל יש לי את הירייה השישית, כתוב עליה, חיברת 5 יריות לבד, ואת 6 היריות לבד, וכפלת את הירייה השישית אל מול פני האוהל. זאת אומרת, יש לי ירייה אחת שהיא כפולה בגודל שלה. אז בעצם יוצא לי 12, רק אחת נשארת מחוברת. יש לי אחת שכאילו מלפפת את הכניסה, אפשר להוציא אותה, אפשר להחזיר אותה יותר בקלות כנראה. אז בעצם גם כאן, אני רוצה להגיד, גם כאן חזרתי ל-12. אז יש לי 10 עם קרובים בד, ויש לי 11 שהם בעצם 12, אולי מישהי אמרה לי שאולי אפרים ומנשה הם כאילו אחד, אז אולי זה נהיה אחד, אני לא יודע למה, זה לא 12 בדיוק, אלא זה 11, אבל אחת כפולה בגודל שלה, אבל יש כאן 12 שהם עשויים מאורות עיזים, זה אולי הפעם הראשונה שמשהו מהבעלי חיים נכנס לתוך הסיפור של המשכן, כן? אולי זה בא לרמז את העבודה האנושית, אולי זה בא לרמז את עבודת הפעולה האנושית. אני לא יכול להדליק באש את היריות, נכון? זאת אומרת, הרעיון הזה של נרות שאני מעלה, ואז 12 כיכרות, איך אני אעשה אותו ביריות? הרי יריות, אם נדליק אותם, כן, זה לא מתאים. אז במקום האש, הדבר השני שמבטא זה הפעולה האנושית של קורבן. ולכן יהיה לנו 12 יריות, שבעצם שוב משקפות את המתח הזה בין 10 לבין 12, בין קרובים לבין הפעולה האנושית, שהיא באה עם מקום שיש בו גם מחויבות לזולת, ולא רק עמידה שלנו בפני עצמנו, כן? עכשיו יש כאן המשך הפרשה, יש פה עוד מה לדבר על הקרשים ועל העצים ועל הבנייה החיצונית מבפנים החוצה, אבל אני רוצה רגע לחזור ולהתמקד בנקודה המרכזית שעליה דיברנו, כן? המשכן הוא נועד להיות מקום שמשקף בדיוק את איך קורית ההתגלות מכאן ואילך לדורות. ההתגלות האלוקית ממשיכה